תלמידים והורים יקרים, צעד ראשון של סנסei הקאישי, עמידה קרבית ועבודה קרבית. קומיטה דאצ'י נו קמאי, רגל שמאל הולכת לפנים. יואי, קיימה איתי? היי! הצעד הוא מאוד מאוד פשוט, רגל אחורית תזוז ראשונה, ואז הרגל הקדמית תזוז שנייה. איץ', רגל אחורית. ני, רגל קדמית. איץ', ני. איץ', ני. כשאני עושה את זה בסגרי, רוורס, זה מתהפך, הרגל הקדמית זזה לאחור ראשונה, ואז הרגל האחורית. איץ', ני. איץ', ני. איץ', ני. מחובר, איץ', ני. סן. היי! סגרי, איץ', ני. סן. עם תנועות ידיים. איץ', זז לפנים עם הרגליים, נותן קדמית, אחורית. להקפיד על סיבוב הגן. ני. עושה את הצעד, אגרוף, אגרוף. חוזר. סן. אגרוף, אגרוף. סגרי בדיוק אותו דבר, רק רגל קדמית מובילה. איץ', ני. סן. היי. מחובר, טיפה חומר יותר למתקדמים, זה בעצם שכל צעד יש לי בעצם את התנועה של היד. זאת אומרת שברגע שהרגל האחורית שלי זזה, אני נותן כבר מכה עם הקדמית. זה יהיה איץ', זה יהיה ני. וחוזר לעמוד. איץ', ני. איץ', ני. סגרי בדיוק אותו דבר, אבל רגל קדמית זזה לאחור ראשונה. איץ', ני. איץ', ני. איץ', ני. מחובר. איץ', ני. סן. היי. סגרי. איץ', ני. סן. היי. היי, קדמית חוזרת. דגש מאוד מאוד חשוב על הצד הראשון של אוקוריאשי, שנקרא אוקוריאשי, של סנסei הקאישי, זה לשים לב שבעצם אנחנו מחליטים על המרחק מול היריב שלנו. זאת אומרת שאם אני עומד כבר בעמידת קרב, יואי, קיימה איתי, היי! אם היריב שלי קרוב, אני אעשה את הצעד הזה ממש ממש קטן. אם היריב שלי רחוק לעומת זאת, אז אני אעשה אותו גדול. עכשיו הבסיס זה הידיים שעשינו, זה הבסיס היה. אפשר לעשות את זה גם במכות אחרות, זה יכול להיות גם רגליים, בהמשך אנחנו נלמד את זה, אבל זה יכול להיות גם שתי מכות אחרות לגמרי, לחלוטין, זאת אומרת, 1, 2, זה גם יכול להיות. הכל תלוי ביריב שלי ומה אני רוצה לעשות. אוס, צעד שני של סנסei הקאישי מתוך 4. אויאשי. הידרי, קומיטה דאצ'י נו קמאי. יואי. קיימה איתי? היי! אנחנו צריכים לשים לב עכשיו, הרגל הקדמית היא בעצם תתרומם, והרגל האחורית שלי תדחוף אותי. היא לא נגררת, אוקיי? אני אדגים את זה, זה בשלב אחד, אין פה יותר מדי הסברים. איץ', ני, סן, היי! סגרי, הרגל האחורית מובילה הפעם, היא בעצם תעלה, והרגל הקדמית תדחוף. איץ', ני, סן, היי! עכשיו אנחנו מוסיפים מכות ידיים. יש פה 2 מכות ידיים. באיץ' אני נותן אויזוקי, בנישטה, זאת אומרת שיהיה לי איץ', ברגע שנחתתי כבר היה לי את האויזוקי, ואז בני, שטה, אנחנו כבר מחברים את הכל. איץ', ני, סגרי, איץ', ני, סן. היי! להקפיד על זה שזה היד הקדמית. אם הייתי עומד הפוך, אז זאת הייתה היד הימנית שלי, עם הרגל הקדמית, תמיד. הופ, הופ. טעות נפוצה באויאשי, זה בעצם הגרירה של הרגל האחורית, אני גורר אותה. זאת אומרת שכאילו אני מנסה למשוך את זה עם הרגל הקדמית. זה לא נכון, אני מדגים עכשיו את הטעות. איץ', ני, זה לא נכון. אני מזכיר, צריך להרים את הרגל הקדמית ולדחוף עם האחורית. הופ, הופ, אני דוחף. אני רוצה לדחוף את עצמי קדימה ולא למשוך. זה עניין של תחושה ולהבין. זה טעות. פוס. צעד שלישי של סנסei הקאישי מתוך 4.
פומיאשי. צריך לשים לב שזה מאוד דומה להליכה רגילה, אבל צריך להקפיד על עמידה קרבית. אז הידרי קומיטה דאצ'י נו קמאי, רגל שמאל לפני. יוי, קיימה איתי. היי. אני פשוט מחליף עמידה תוך כדי הליכה. זה איץ', ני, סן, איי. עכשיו אני עושה סגרי. אותו דבר, רגל קדמית הפעם תוביל. איץ', ני, סן, היי. מוסיפים לזה אגרוף. איזה אגרוף? של הרגל הקדמית. מה זאת אומרת של הרגל הקדמית? זאת שעכשיו היא קדמית. זאת אומרת שאני מחליף, זה יהיה כל פעם מקדמית לאחורית. זאת אומרת שאיץ' עשיתי צעד, וני אני נותן אגרוף, ני. וחוזר. איץ' עשיתי צעד, זאתי עכשיו הקדמית שהייתה. עכשיו היא אחורית, היא תביא את המכה. ני. איץ'. ני. איי! סגרי. איץ'. הלכתי לאחור. ני. איץ'. הלכתי לאחור. ני. איץ'. ני. מחובר. איץ'. ני. סן. איי! סגרי. איץ'. ני. סן. איי! מוסיפים לזה עוד מכה אחת. נתתי את האגרוף. איץ'. יש לי עכשיו שתה זוקי, שבא עם יד קדמית. ני. איץ'. ני. איץ'. ני. סגרי, אותו דבר. איץ'. ני. איץ'. ני. איץ'. ני. אוקיי, ועכשיו מחברים את זה. איץ'. ני. סן. איי, סגרי. איץ'. ני. סן. איי. נאוי. טעות נפוצה זה בעצם שאני הולך, כמו שאמרתי, אני הולך רגיל ואני לא נמצא בעמידת קרב. זאת אומרת שאני פה והופ, הרגליים שלי התיישרו, אני עומד כאילו אני הולך רגיל. זה לא הליכה רגילה, אני צריך לזכור שאני בעמידת קרב. זאת אומרת שהרגליים שלי בפיסוק של רוחב כתפיים, והן טיפה רחוקות אחת בשנייה. אוקיי, ואני אציב פה, ומפה אני זז. זאת אומרת שיש לי איץ', אני מחליף פשוט את התנועה, את הגוף, לעמידה קרבית. ומפה אני יכול ישר לצאת למה שאני רוצה, גם אם אני הפוך. ני, עמידת קרב. קוס. צעד רביעי של סנסאי הקאישי. בשמו, קוסה. אני בעצם מחליף עמידה במקום. הידרי קומיטה דאצ'י נו קמאי. יוי. קיימה איתי. היי. רגל קדמית, תלך לאחור, ורגל אחורית תחליף אותה. איץ'. ני. סן. קיאי. אותו דבר צד שני. איץ'. ני. סן. איי. שימו לב, אין פה סגרי, כי אני נשאר במקום. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לשים לב, זה שיש פה בעצם שתי מכות. השתי מכות הם שתי שתה. זאת אומרת שאני מחליף, איץ', החלפתי, שתי שתה של היד הקדמית. אפ, אפ, וחוזר, ני. פם, פם, סן. איי! הנה, רואה. טעות נפוצה בקוסה זה לעשות את הדבר הזה. אוקיי, את זה לא עושים, לא קופצים. להיות באוויר זה פחות טוב. זה טוב שאני נע וזז והכל, אבל זה לא טוב להיות עם שתי רגליים באוויר, כי פה אין לי שליטה כמעט על כלום, נותנים לי אגרוף או בעיטה ואני נופל. בגלל זה אנחנו עושים את זה רגל, וככל שאני יותר מיומן... אחרי שלמדנו את כל הטכניקות, כדאי ורצוי לתרגל את הכל מחובר. קודם צעדי הרגליים בלבד, לאחר מכן מוסיפים גם את מכות הידיים. אוקוריאשי, איץ'. אויאשי, ני. פומיאשי, סן. קוסה, צ'י. היי! סגרי, איץ'. ני. סן. צ'י. היי! מפה עכשיו אנחנו מוסיפים ידיים. איץ'. ני. סן. צ'י. היי! סגרי. איץ'. ני. סן. צ'י. היי!